ללחוץ על ההקלטה עכשיו. ומיכל, בהצלחה ותודה רבה שאת איתנו. תודה רבה. היי לכולם, אני רגע אתחיל פה שיתוף מסך. היי, רואים? כן? כן, כן, רואים מצוין. סבבה. אז שלום לכולם. היום אנחנו נדבר על תקשיטים עיצוב ושיווק בעידן הקורונה, כמו שאתם בטח יודעים. אני לפני זה אגיד שתי מילים על עצמי, אני מעצבת וצורפת, בוגרת שם קר. האמת שאני נמצאת המון במתחם הבורסה, איזה פעמיים שלוש בשבוע לפחות, וגם בתוך הבורסה עצמה, כזה, בבניין מכבי ויהלום בעיקר. אז די מתחילת הדרך אני התמקדתי בתכשיטי יוקרה, תארתי יחדים, ואני מאמין שלי, אני מאוד בעד לשלב את העולם הישן בעולם החדש, בתכשיטים זה מתבטא בעיקר בשילובן פרופות קלאסית, להצטה התלת-מימדית, וגם בעיצוב עצמו, בעיצובים עצמם. טוב, בגדול, אז נתחיל. כמו שכולכם בטח מודעים, אז באמצע מרץ הקורונה הגיע אלינו, גם העסק שלי הושפע, כמו המון המון עסקים, גם בארץ וגם בעולם. הבנתי די מהר שאני יכולה לעשות שינויים משמעותיים בעסק, גם מבחינת התקשורת עם הלקוחות וגם בעיקר איך שאני משווקת. אז באמת מרץ וגם אפריל היו חודשים מאוד קשים. היה לי הרבה זמן לחשוב שזה מה שקורה בקורונה, ואז בעקבות השינויים שעשיתי מתחילת מאי כבר התחלתי לראות התאוששות. אם אני חושבת זה גם את זה בדיעבד, זה מתקרב שני היבטים עיקריים. גם בדקתי מה הצרכים שלי כעסק, עכשיו בעולם שהשתנה, וגם איך הצרכים של הלקוחות בעצם השתנו, ומה אני צריכה לשמות בהתאם אליהם, גם מבחינת מוצרים וגם מבחינת חומרים, וגם מבחינת השירותים שאני נותנת. אז נתחיל קודם ככה קצת על הצרכים שלי כעסק, כמו שאמרתי, מי המסמר בכל מיתר, גם הזמנות נעצרו והמסירות, וגם החלטתי לעשות את מה שעשיתי כאמצעי שיווק. בעיקר כי אני עסק קטן, ולא יכולתי להסתכן ולהוציא משאבים שאני לא יודעת מה כרגע עובד ומה לא עובד, אז לא יכולה פשוט יכול. בתוך כדי מרץ אפריל באמת חשבתי על הדברים, עשיתי בדיקה, עזרתי לאט לאט את מה שכן היה רלוונטי להוכיח את עצמו. אני רוצה לדבר רגע על אמצעי השיווק שהייתי משתמשת בהם. סליחה שאני מפריע לך רגע, פשוט לא שומעים אותך ברור. את יכולה בבקשה טיפה לסדר את המיקרופון? כן. רגע. עכשיו שומעים יותר טוב? כן. אם אני מדברת קצת יותר חזק. מעולה, מעולה. תודה. אז אתם רוצים שאני אחזור קצת או להתקדם? את יכולה להתקדם. אוקיי, אז נעבור קודם על האמצעי שיווק שהייתי משתמשת בהם לפני הקורונה. זאת בעצם רשימה שעשיתי עם עצמי, ועשיתי בדיקה מה עובד, מה לא עובד, בצורה די תכלסית, וככה חיתוכים קשים. אז אם לפני זה הייתי גם משווקת בגוגל, גם ברשתות החברתיות, הייתי עושה שטאפים עם כל מיני בלוגים. אני רוצה להגיד שזאת רשימה מאוד ספציפית אליי, אני אשמח לשמוע אחר כך מה אתם עושים, ואם זה דומה או שונה, אבל זאת הרשימה שלי. אז הייתי עושה גם שטאפים עם בלוגים רלוונטיים, גם היה לי אתר משלי שכתבתי בבלוג, שזו הייתה עוד דרך
ליצור תוכן רלוונטי ולמשוך לקוחות. ועוד דרכים זה למשל שטאפים עם אפליקציות מקומיות כמו פולו ששיווקה אותי ללקוחות לפי אזורים, לפי האזור שאני נמצאת פה, וכמובן הכי טוב מפה לאוזן, שזה עדיין הכי טוב בעיניי. אני רוצה להתעכב רגע על הרשתות החברתיות, שזה בעיקר פייסבוק ואינסטגרם מבחינתי. יש את העניין של הפרסום הממומן לעומת האורגני, אז אני נותנת פה ככה דוגמאות. פרסום ממומן זה מה שרואים משמאל, זה מודעות שבעצם משלמים לפייסבוק ריטיינר כדי לפרסם אותם, וזה אמור לצוף תקופה לקהל לפי כל מיני פילטרים שאתה בוחר. והפרסום האורגני הוא ללא עלות, לפחות לא לפייסבוק. ומה שקורה שם זה מפרסמים בעמוד של העסק, בפרופיל, בדף אינסטגרם, המון בקבוצות פייסבוק רלוונטיות, שאני ארחיב על זה בהמשך. מה שבעיקר חשוב בפרסום אורגני מבחינתי זה באמת להראות אותנטיות, שמתי פה דוגמה מקבוצה שאני רושמת בדי הרבה, אז זה באמת נהיה אישית, חשוב להיות מאוד פעילים בקבוצה, להגיד גם לפוסטים של אחרים, ובאמת להראות את אני האותנטי. אז זה לגבי השיווק האורגני. עכשיו, מה שקרה בקורונה, שבאמת כל מה שעשיתי קודם השתנה, ובגלל שהרבה כלי היה לפרסום הממומן ברשתות, מה שהבאתי לפייסבוק ככה סכום מאיפה עוד חודש, אז זה הדבר שהכי התמקדתי בבדיקה, אם אני צריכה לשנות את זה או לא. ישבתי עם מי שהיה עושה לי את זה, בן אדם שהיה עושה לי את הפרסום הממומן, שאימון מביטה עליו עד היום, המון לקוחות הגיעו דרכו, אבל ישבנו ביחד ואמרנו, השאלה אם זה רלוונטי עכשיו למה שקורה. והגענו למסקנה שלא, והחלטנו להפסיק. למה? בגלל שמאז הקורונה, בגלל שהיה סגר ובגלל ש... היה את הריחוק החברתי ואנשים ככה חששו מאינטראקציות והיו בבית, אז המון אנשים עברו לקניות אונליין. וברגע שאנשים עברו לקניות אונליין, אז גם המונקים עברו למכור באונליין. בין אם זה עסקים שכבר היו באונליין ומאוד מאוד תגברו את הנוכחות שלהם שם, ובין אם זה עסקים שהיו בכלל רק אופליין בחנויות פיזיות, והיו צריכים לעשות את המעבר הזה בצורה מהירה, אני יודעת, אם שמתם לב, היה ככה בתחילת הקורונה המון המון פרסומים על איך להעביר את העסק לאונליין בצורה הכי מהירה ויעילה של השאר, אז זה באמת משהו שמאוד מאוד השפיע על העניין הזה של הפרסום הממומן בפייסבוק, כי ברגע שכולם נמצאים באותו מקום ובבד אחת, בבום, מגבירים נוכחות במקום אחד, מאוד מאוד קשה להתבלט. במיוחד כעסק קטן, לעומת חברות מאוד גדולות ששמות באמת סכומים שקשה להתחרות בהם, אז הצלחנו שזה פשוט נהיה לא רלוונטי. אני והבן אדם שהיה עושה את זה בשבילי, ופשוט הצלחנו להפסיק את הפרסום הממומן. זה הוביל לזה שהתפנה לי המון המון מקום לפרסום האורגני. כל המשאבים לפני זה שהיו מתפזרים על פני כל הדברים, ניקדתי אותם בפרסום האורגני. זה לא היה רק ברשתות החברתיות, זה היה גם באתר שלי ובבלוג. אני השקעתי מאוד לעדכן את האתר, להעלות מוצרים חדשים, להפוך אותו ליותר רלוונטי, גם מבחינה עיצובית ואופנתית, מה שהולך עכשיו. הקפדתי להעלות המון תכנים לבלוג שלי, תכנים שרלוונטיים גם לתקופה של הקורונה, ובנוסף היה את הרשתות
הרשתות החברתיות, בעיקר עם קבוצות פייסבוק רלוונטיות. זה משהו שמאוד הפתיע אותי, כי כל עוד הייתי בפרסום הממומן, לא כל כך השקעתי בזה. אמרתי, מספיק שיש לי את המודעות, וזה באמת הביא לקוחות, אז עזבתי את הקבוצות בצד, ומהרגע שעשיתי את השינוי הזה, זה היה מאוד מאוד מפתיע כמה האימפקט של זה היה גדול. אני סתם אתן את הדוגמאות לקבוצות בפייסבוק שיכולות להיות רלוונטיות. יש למשל קבוצות של נשים או אימהות, יש את מרן המצחיק שהיא מאוד מוכרת, או את אבא פגום מאבות בצד השני. יש הרבה קבוצות לפי אזורים, נשים מהעיר הזאת, אנשים שגרים בשכונה הזאת, זה קבוצות שטוב להיות בהן, רק באמת חשוב להקפיד על האותנטיות. כלומר, אם אני גר במקום, אז שם נפרסם. זה מאוד מאוד בולט ברגע שזה לא אותנטי. כלומר, אם אני לוקחת את אותו פוסט, כמו הפוסט שראיתי פה, ועושה לו קופי-פייסט לכל הקבוצות שאני נמצאת בהן, אז זה לא יעבור טוב. זה השפעה תהיה בהתאם. אם בכל קבוצה אני משקיעה ורושמת באמת פונה באופן אישי ודברים רלוונטיים לחברי הקבוצה, זה מה שעושה את ההשפעה. רציתי לתת לכם פה דוגמה לעוד קבוצה שאני מאוד מאוד ממליצה עליה, קוראים לה פופר שופינג. זאת קבוצה שקמה בזמן הקורונה, שכל המטרה שלה היה לתמוך לעסקים מקומיים. זאת קבוצה שהיא באמת חדשה והיא גדלה מאוד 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 מהר, היום זאת קבוצה מאוד גדולה ודומיננטית בפייסבוק. מארגנים, גם היום עכשיו יש יריד לראש השנה של העסקים שפעילים בקבוצה, והם עובדים מאוד מאוד טוב. מה שרציתי להגיד לגבי הקבוצה הזאת, שבאמת בנוסף לאותנטיות ולנוכחות הקבועה בקבוצה, חשוב גם להיות עם היד על הדופק בדברים האלה, ובאמת לפעול מהר. אז אני הצטרפתי לקבוצה הזאת ממש שירה כמה, שזו הייתה יחסית קטנה, ובגלל זה עכשיו, שהיא גדולה, כבר מכירים אותי שם. אני מעלה פוסטים, אז יש יותר תגובות, יותר לייקים, יותר פונים עליי בעקבות הפוסטים, בגלל שכבר זוכרים אותי, אני מפקידה על המתוחות, והייתי שם יחסית מההתחלה. זה משהו שיש לו אימפקט די מהיר, כלומר אם יהיה איזה שבוע שבועיים שאני לא אכתוב, אז לא ישר את ההשפעה, ואם אני כן אשקיע בפרסם, אז יהיו יותר פניות. אז רק שמתי לכם פה באמת בגדול דגש על הקבוצה הזאת, כי יש שם באמת פרגון מאוד גדול מהקהל הישראלי לעסקים ישראלים ואנשים שרוצים לבנות מקומי. בנוסף לפוסטים של העסקים, אז יש שם גם המון אנשים שמחפשים, ורושמים, אני מחפש מתנה למולדת, לאימא שלי, לאשתי, אני צריכה מתנה לחמותי, המון המון פוסטים כאלה, ואז גם אפשר לפנות בתגובות, רק שוב חשוב להקפיד על האותנטיות ולפנות, להגיד באופן ענייני, להציע דברים רלוונטיים. אז זה היה לגבי הפרסום האורגני, והצרכים שלי כעסק, אני שנייה עושה סיכומון ביניים לפני שאני עוברת לדבר על הלקוחות. אז בעיקר זה בדיקה מהירה והחלטית של מה עובד, מה לא עובד, וחיתופים מהירים בלי סנטימנטים, של כל המשאבים שהיו מפוזרים על הרבה מקומות אחרים, להשקיע עכשיו באופן ממוקד במקומות שאנחנו יודעים שבתוך מביאים אותו. ושוב, מאוד חשוב, האותנטיות והתקשורת עם הלקוחות, שזה מביא אותי לנושא הבא, זה הצד השני של המטבע, שזה באמת הצרכים של הלקוחות שלנו, ואיך הם השתנו בעידן של הקורונה, אני אשנה בפשוט מים, נכון? אוקיי. אז הצרכים של הלקוחות, שוב, זה משהו אינדיבידואלי, משתנה
מקהל לקהל, אני מנסה לחשוב ככה על כל מיני צרכים שיכולים להיות רלוונטיים לכולם, בין אם זה צורך פיזי מבחינת מרחק, צורך רגשי, מנטלי, צורך חברתי אולי, והצורך הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה באמת הצורך הבריאותי בעקבות הקורונה. זה משהו שאני חושבת שבאמת מדבר לכל העסקים בתקופה הזאת, שוב בעניין הזה של המעבר לאונליין, אנשים כבר לא באים כל כך לחנויות פיזיות, אלא מעדיפים לקנות דרך האינטרנט, משהו שהיה במגמה מאוד הולכת וגוברת קודם, אבל הקורונה ככה העיפה את זה. אז באמת כל העסקים מהר מאוד גם שמו את עצמם באונליין, וגם הציעו משלוחים חינם בתחילת הקורונה כדי להקל על הלקוחות. ואני רציתי לדבר כאן על עוד פעם, שאומר פשוט לראות את הלקוחות קצת יותר בצורה אישית, שבעיניי זה המהות של כל העניין הזה, ולחשוב מה זה עושים של הלקוחות, ואיפה אני יכול לתת להם יותר ערך, איפה אני יכול באמת יותר להקל עליהם, להראות שאני אמפתי אליהם. אז בשבילי באמת המון לקוחות עברו להגיע אליי לסטודיו, גם אלו שהיו מגיעות מהרשתות החברתיות ומהאתר, היו בדרך כלל קובעות פגישה ומגיעות אליי, כי הן אהבו את היחס האישי של סטודיו קטן, שמקשיבים להן ובאמת נותנים את תשומת לב. אז מה שעשיתי בנוסף לזה שמאוד קידמתי את האתר והצעתי את המשלוחים חינם, גם הצעתי ייעוץ טלפוני למי שבהתחלה היה סגר, אז כבר לא יכולה להגיע, אבל למי שעדיין חוששת עכשיו מהפן הזה, אז בואי נדבר בטלפון וככה ננסה לגשר על הפער הזה. אז זה משהו שאני חושבת שבאמת גם עשו עם העניין הבריאותי. והצורך הבא שרציתי לדבר עליו זה צורך רגשי, שזה העמוד הכי כיפי במצגת. זה משהו שאני מאוד מאוד מאמינה בו, תחשיבים כמשהו שעונה על צורך רגשי. האמנתי את זה עוד לפני הקורונה, וזה מאוד מאוד התגבר, ורואים את ההשפעה של זה עכשיו. אני מדברת על, בעיקר על העניין הזה של אירועים משמעותיים בחיים, שהדרך לחגוג אותם או לציין אותם היא באמצעות תכשיט זהב או יהלומים, שזה משהו שתמיד מגיע עם ערך סנטימנטלי, ויש לזה גם את הערך שזה נפתי ונשאר איתנו לתמיד. אז באמת זה יכול להיות מתנה ליום הולדת, ללידה, ליום נישואים, יציאה לפנסיה, כל מיני אפשרויות. רציתי להדגיש פה את העניין של תעשיית החתונות, שמאוד נפגע בתקופת הקורונה. אני חושבת שבארץ זה היה האירוע הכי משמעותי שהיה סביבו תכשיטים, והוא באמת זו תעשייה שנפגעה. אני לא בטוחה לגבי הצעות אירוסין, דרך אגב. אני חושבת שכמו שיהיה בייבי בום בקורונה, אז יהיה קצת גם אנגייג'מנט בום. ואני חושבת שהצעות נישואים שזה בעצם הטבעות אירוסין, זה משהו שהמשיך להיות חזק. אבל לא על זה רציתי לדבר, רציתי לדבר על כל האירועים האחרים, שבדרך כלל יש עליהם פחות פוקוס, בגלל העניין הזה שבאמת בתמונה הצפת את מירב בפוקוס. אני עבדתי פעם בחברה שהמוטו שלה היה תכשיט לכל אירוע, זה משהו שאני מאוד מאמינה בו, ואני גם מאוד מאמינה בזה ספציפית לגבי תכשיטי יהלומים. אני חושבת שכן יש את העניין הזה של מתנה ללידה, זה בדרך כלל עוד טבעת יהלום כמו בהצעת אירוסין, אז טבעת יהלום שנייה מקבלות אחרי הלידה. גם ליום הולדת, מאז הקורונה באמת ראיתי שיש המון בקשות לדיליון עם יהלום, לזוג הגיל היהלום, דברים כאלה, ליום נישואים גם.
אני חושבת שזה מאוד מאוד מושפע מהעניין הזה שהדרכים שהיינו רגילים לחגוג מהם לפני מאוד מאוד הצטמצמו. אם לפני הקורונה היינו בתקופה שכל דבר חוגגים בחופשה, טיסה לחול פה, טיסה לחול שם, חופשה בארץ, אז זה דברים שמאוד מאוד הצטמצמו עכשיו. שוב, בהתחלה לא היה אפילו מסעדה לצאת אליה, כי הכל היה סגור, עכשיו דברים בארץ כן נפתחים, אבל העניין הזה של חול עדיין מאוד מאוד מצומצם. אז זה בעצם פתח פתח לקצת חזרה למה שהיה פעם, שבאמת חוגגים ונותנים מתנה פיזית, וזה מאוד מאוד קורה עם העניין הזה של תכשיטי יהלומים. אני חושבת שזה קשור באמת למקום הזה, שהאנשים כן מנסים לאחז בשגרה שהייתה פעם לפני, בצורה שהם יכולים. אז אין פיסות, אז לאשתך יש יום הולדת, אז אתה כבר לא יכול לקחת אותה לחול. פעם אם היית מוציא על ספש כזה כמה אלפי שקלים, אז עכשיו מה אתה עושה? תיקח את הסכום הזה ותקנה בו, תכשיט עם יהלום. כי לא רוצים להוריד מההשקעה של המתנה. אז אני חושבת שככה, באמת העניין הזה עם הביטול של הטיסות מאוד עזר לנו בנושאים שלנו. ואני חושבת שזה גם מתקשר לעניין הזה, שבתקופה של משבר הרבה אנשים אוהבים להשקיע בזהב ויהלומים, באמת בגלל העניין הזה שזה נצחי. אז אני חושבת שזה משהו שכדאי לשים עליו את הדגש ולתת לתשומת לב, וכן לחשוב איך להשתמש בזה מבחינה מיתוגית או שיווקית. הרעיון הזה של שלל אירועים בחיים. אז אני רק אגיד שוב שהניסיון שלי זה בעיקר היה ימי הולדת ולידות, יום נישואין או אוניברסרי שהוא לא יום נישואין, וגם היה כמה סביב העניין הזה של יציאה לפנסיה. זה מוביל אותי לצורך האחרון, שזה צורך כלכלי. זה קצת סותר את כל מה שאמרתי עכשיו סביב הצורך הרגשי עם החגיגות והלפנק בצורה של תכשיטים, אבל אין מה לעשות, אנחנו כן במשבר, אנשים חוששים, כן, יש אנשים שהם במצב כלכלי פחות טוב, וקשה להם להוציא את הסכומים האלה. אני כן חוזרת כאן למקום של להבין את הצרכים של הלקוחות, ממקום של לנסות לעזור להם. אנשים רוצים לקנות, ואנחנו צריכים לבוא מהמקום הזה של להבין איך לעזור להם לקנות את התכשיט שהם רוצים, כי יש רצון לקנות. זה מאוד מחבר אותי לעניין של המחירי הזהב שעלו בצורה פסיכית מאז הקורונה, וזה משהו שדווקא הגיע מהזוכות, שבאמת בגלל העניין הזה שאני מאוד מאוד חשוב לי להיות קשובה ללקוחות שלי ולהתאים את עצמי אליהם, אז מאז הקורונה עלה מאוד הבקשה של להשתמש בתכשיטים ישנים. באו להמון לקוחות שאמרו, אנחנו מאוד רוצים את התכשיט הזה והזאת, אנחנו מאוד רוצים את התכשיט הזה והזה. יש לנו המון תכשיטים ישנים בבית, מישהי שקיבלה מהאימא, מהסבתא, מהאבא, גם היה לי מהחמות, תכשיטים שיושבים בבית ולא משתמשים בהם, ואם אפשר אולי להשתמש בזהב הזה, ואיכשהו כן לעזור מהצד שלנו, להקל, לעשות את ההחלטה לקנות תכשיט חדש, אז זה משהו שאני מאוד מעודדת, באמת ראיתי אחרי שהבקשה הזאת הגיעה מכמה לקוחות, לא שזה לא היה קודם, זה פשוט מאוד קפץ בפופולריות שלו בחודשים האחרונים, אז באמת מהרגע שראיתי שזה משהו שגם הלקוחות קנו לדבר, ואני התחלתי להביא את זה בעצמי, אמרתי גם, כתבתי על זה פוסט בפייסבוק, תדעו שיש את האפשרות וככה וככה, ואז זה כמובן הגביר את הפניות גם בעניין הזה.
ניסיתי לשאול איך להקביל את זה ליענונים, כי אני לא יודעת כמה פה גם עושים תכשיטים משובטים, שלא מתעסקים עם זה בכלל, אז אתם תדעו בטח להגיד יותר טוב ממני, אבל אולי גם את העניין הזה של הייעוץ, איזה יעלום כן אפשר לפעול שיתאים לתקציב, ושלא תמיד התקציב תואם את הרצון לקריטריונים שהם מחפשים, ואולי כן אפשר לעשות איזה שטאפ בעניין של הזהב, כן להציע לקבל את הזהב שאנשים רוצים להביא, וכן ממקום של בואו נעזור לכם כדי להקל עליכם, זה משהו שלקוחות מגיבים עליו מאוד טוב. זהו, אני באמת אשמח לשמוע גם מכם בעניין הזה, אולי אתם תדעו להגיד יותר טוב ממני איך אפשר להקביל את זה לעולם של היעלומים. וזהו בגדול, זה שני ההיבטים העיקריים שרציתי להתמקד מהם, זה שני דברים מאוד ספציפיים שבאמת לקחתי, בדקתי לעומק והתאמתי בצורה מאוד מאוד ממוקדת, אז גם לבדוק טוב טוב את הדרכים שלנו כעסק, מה אנחנו יכולים לשנות, בלי סנטימנטים, מה שלא עובד, או בסימן שאלה, פשוט להפסיק לעשות את זה ולהשקיע את כל המשאבים במקומות הספציפיים שאנחנו יודעים בוודאות טובים לנו, זה חוסך לא רק כסף, משאבים זה גם זמן ואנרגיות, והצרכים של הלקוחות, שבאמת לראות את הלקוחות, לחשוב מה הם צריכים, מה הם מחפשים, מה יכול לעזור להם, ואיך אנחנו יכולים לקחת את זה לצרכים השיווקיים או המיתוגיים שלנו. רציתי להשאיר כאן זמן לשאלות, וקצת לדבר עם מי שמעוניין, ואני מקווה שהיה לך מעניין, ושגם יהיה שימושי בעתיד. לא, קודם כל היה מאוד מעניין, רק משהו עם המיקרופון קצת לא היה מושלם, אבל בוא נראה אם יש שאלות, ניתן לכתוב בצ'אט שאלות, בוא נראה אם יש לנו שאלות ונוכל להתייחס אליהן. אוקיי, אני לא רואה פה שאלות. אוקיי, מיכל, אז את רוצה לסכם או שבעצם סיכמת מבחינתך? זהו, אז בגדול די סיכמתי. מי שרוצה אולי, אם יש איזו שאלה, משהו ספציפית שאמרתי, אז אפשר אולי לרשום לכם ואני רוצה לענות אולי אפילו דרך העמוד פייסבוק שלכם, שנכנסתי אליו להסתכל. בשמחה. זהו, באמת מה שהייתי אומרת לסיכום זה כל הזמן להיות בבחינה של מה עובד לנו, מה לא עובד לנו, וכל הזמן להיות עם היד על הדופק של מה משתנה, כי התקופה הזאת זו תקופה של המון שינויים מהירים, אז כל הזמן להיות בתשומת לב ולהגיב מהר. ולזכור שמה שטוב ללקוחות זה הרבה פעמים גם מה שטוב לנו, רק צריך לדעת להשתמש בזה כמו שטוב. מעולה, מעולה. אז באמת תודה רבה, היה מאוד מעניין. וזה תחום שהרבה מאוד יהלומנים נוטים לעבור ולקחת חלק בו בתחום הזה של מסחר בתכשיטים. זה הולך וצובר תאוצה כאן בבורסת היהלומים, וגם הידע והניסיון שלך, אני בטוח שיעזרו לחלק מהאנשים. אז תודה רבה לך על ההרצאה המעניינת. וכמו שאמרתי, הרצאה מוקלטת ותעלה יותר מאוחר לאתר האינטרנט של הבורסה, אפשר יהיה לצפות בה. אז תודה לכולם, תודה לכל מי שהשתתף, ובשבוע הבא יש לנו ביום שני עוד הרצאה מרתקת של הכלכלן הראשי של BDO, שירצה על כלכלת ישראל בעידן הקורונה, גם הרצאה מאוד מעניינת ומרתקת, ואני מזמין אתכם להצטרף אלינו גם להרצאה הזאת. המשך יום נעים, סוף שבוע נעים. סוף שבוע נעים. ביי.